טוב, שי. ערב טוב, מיכל. בשבוע שעבר היה כאן דיוויד ברוזה, היה גדול, נכון, מיקי? נכון, יעקב. והשבוע באופן מיוחד וחד פעמי, התארח כאן, במשכן הזה בתל אביב. סלח לי, אדוני, אנחנו עסוקים, אנחנו... כמו שאמרתי, לנה, השבוע התארח כאן באופן חד פעמי ומיוחד, אריאל זילבר וירח כמה מהחברים הכי טובים שלו. כן, איתו היו אתי אנקרי. סליחה, פעם אחרונה. זה נורא מפריע, אנחנו בשידור, אם אפשר, סליחה. יהיו כאן אתי אנקרי, מאיר אריאל, יצחק קלפטר, וגם אנחנו ננסה לשיר, נכון ירדנה? נכון, מיכה. אז כמו שאמרתי, המון המון אריאל זילבר. סליחה, אבל איפה אני מגיע לבמה? מכאן. תודה רבה. אריאל זילבר. וישלוט במציאות שלנו במאה הבאה. איזה מספר אתה? אני 99999. ואתה? אני 99998. אז אתה מיליארד. לא, לא, אני רק הבאתי טייקאווי. מי ביקש צ'יקן במבו? שחיים ואני מי אני מעני עם החיים שלי הפרטיים עם השן שמתנדד לי בארבע ימים יחשב על זה ורק שחרר חושב על דברים אחרים 250 מיליון רוסים ואני מי אני מעני בין הסדינים שלי החדשים מקיים עם האישה שלי יחסים אני חושב על זה ורק שחרר ככה זה בחיים 300-400 מיליון שחורים ואני מי אני איפה אני עם כוס ויסקי במועדונים מקשיב למוזיקה שבין נהגים אני חושב על זה ורק שוכח וככה זה בחיים 400 מיליון מזי רעב ואני מי אני מעלה יושב על צלחת אבטיחים אשפת הים משקפיים כהים מה אתם יודעים? אני חושב על זה ורק שוכח המכונית שלי והכלב של השכנים שנובח מתי שמי אני חושב על זה בחג ככה זה בחיים הבובובוב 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 5 מיליון ישראלים אני מי אני מול הטלוויזיה 3 ערוצים והתמונה קופצת או מה הם רוצים חושב על זה ואחר כך שוכח ככה זה בחיים תגיד, מה עם השן שמתננלת לך כבר 4 ימים? אני חושב על זה ואחר כך שוכח ככה זה בחיים 700 מיליארד תוכבים בחלל בקושי מסתדר עם עצמי בקושי מסתדר עם עצמי אם איך תענן לי מי אני חושב על זה ואחר כך שוכח וככה זה בחיים הפופופופ Yeah.
יצחק לפטר, אתי אנקרי, ועכשיו. ועכשיו, פינסומות. פירסומות. פינסומות. פינסומות ונחזור. יש מיליארד סינים שחיים, הבאתי דווקא את זה. היו לו המלצות מצוינות, מה אתה רוצה? זאת לא אשמתי, סליחה, טוב? תקשיבי לזה, רעיון עם אריאל מהעיתון. כשאני משמיע את השירים האלה לאשכנזים, הם אומרים לי, מה זה? זה מוזיקה ערבית. כשאני משמיע את זה לערבים, הם אומרים לי, מה זה? אנחנו לא מכירים את המוזיקה הזאת. אני פוחד שאני אצא קרח משני הצדדים. שלא יפחד, מקסימום אתה תוכל לתת לו כמה טיפים. מצחיק. לא? אבל ממש. מה אני עושה? I'm a man.
חושב הלב, הלב האוהב. לא הרבה יודעים, אבל אתה הבן של הזמרת האגדית ברכה צפירה, ואתה הולך לשיר הערב על הבמה השיר שלה עם אתי אנקרי. איך זה לשיר שיר של אמא? טוב, זה שיר שאני כבר שנים נאבק איתו. שנים, מאז שאני ילד, אמא שלי שרה לי את השיר הזה ואהבתי אותו תמיד. ותמיד הייתי עושה אותו, הייתי מנסה לשיר אותו, אבל לא הייתי עושה אותו טוב. רק הזמן האחרון הזה, השנה, שנתיים האחרות, פתאום עשיתי לזה עיבוד, אמרתי, הנה זהו, יופי, עכשיו אתה יכול לשיר אותו. על במה. זהו, אז עכשיו אני התחלתי לעשות אותו. העניין הוא לעשות שיר, אם אתה עושה אותו בצורה שזה לא סתם, אתה שר שיר של אמא שלך, אלא שאתה גם כן נמצא שם. היא נמצאת שם וגם אני נמצא שם. Thank you.
לה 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 השיר בטיבם נכתב בכלל בצרפתית, בהתחלה. ואני זוכר שהייתי בצרפת, ואז הוא נקרא Sur le toboggan, j'ai monté, j'ai descend. Sur le banc, זה לונה פארק כזה, לונה פארק. לא, לונה פארק. ובזמנו הוא פנה אליי פשנל, והוא רצה שירים לגשש. ואני זוכר שישבתי לילה שלם בבית מלוקי, שכחתי עברית, הייתי כל הזמן בצרפת, הייתי 7 שנים בצרפת. ישבתי לילה שלם, לקחתי מלון בפריז, לקחתי מילון עברי, והתחלתי ללמוד כאילו עוד פעם את השפה העברית. ולילה אחת כתבתי את השיר הזה, והבאתי לגשש, והם לא מצאו חן בעיניהם, לא מצא חן בעיניהם השיר, אמרו המילים קצת מוזרות להם. אז אמרתי, לכו תשאלו אנשים, אז הם הלכו לשאול את, את נעמי שמר, המשוררת והמלחינה. הגדולה. והיא אמרה להם, תראו, זה שיר טוב, אין, אני לא יכולה להוציא מילה, אני לא יכולה להכניס מילה, זה שיר טוב, תשאירו את זה כמו שזה, אל תפחדו. אז קיבלו אישור של נעמי שמר, ויצא בסדר. Yeah.
שלום ואין שלום ואין שלום ואין שלום ואין שלום ואין שלום ואין שלום. אתם יודעים למה אין שלום? לא רק פה, לא רק פה בישראל, בכלל בכל העולם. הרי אין שלום. למה? כי אנשים שונאים. פשוט אנשים שונאים. זהו, שונאים, שונאים, מה אפשר לעשות? צריך להוציא את השנאה, אז לא יהיה מלחמות. בעוד כמה דקות אנחנו עולים לבמה לשיר ביחד עם אריאל זילבר מול 1,500 איש. גדול. תסלח לי לרגע. לא, אבל אני לא זוכר אף מילה. מה, אני שוכב לי על הגב? לא, מה, רותי שמוליק? לא. לא, ואיך שלא? ואיך שלא. מה המשך? פינס גזומת. אני רוצה להזמין את המנחים הנכבדים של הערב שלנו, שאתם לא רואים אותם, אתם יודעים, אנחנו מצלמים פה. אנחנו, זה... מצלמים פה. ומאחורי הקלעים יש שי אביבי ומיכל ינאי שהם עושים כל מיני מאחורי הקלעים. אז עכשיו הזמנתי אותם הנה שיהיו פה וישירו איתי שיר. ונראה. בוא, okay. מיכל ינאי, שי אביבי. Thank you.
שקט עכשיו, בכל אחד עסוק בעניינה. אל הרופא הכי טוב במדינה. לשטוף אותה, אבל אני כרוך אחריה, מחכה לי בלילות ללכת שבי אחריה, לשמוע את הציפורים שרות. גלים עולים, חולות נעים, אפשר לרוח בעלים. טוב, נגמר, כמו זליקה. איך היה? איך היינו? אני לא שומע, לא רואה, ובדרך כלל טועה.
את יודעת? שמה? זה נכון! ככה, תוציא אותי, תקחי אותי, ככה, עם כל מה שיש לי! די! בתל, אני חושב שאני הייתי המודל של השיר הזה במידה רבה, כי לא הצלחתי להשיג עבודה בכל מיני דברים שרציתי בתל אביב, בקולנוע, בהופעות ודברים כאלה. וסתם הייתי מסתובב בתל אביב, מחפש איזה, לא יודע מה, איזה פרפר או איזה שטות. זה מין, אני חושב, שיר נגד הפוזה של העבודה. לא נגד עבודה כעבודה ממש, אבל נגד הפוזה של העבודה והעריצות של הפוזה של העבודה. חוץ מזה אני הייתי הרבה שנים ועד היום די עצלן, בעצם די עצלן. I get up to lift the ball.
שמציר אותו גאוני, תקשיב. מחפש בחושך חומר ללחישה למקרה שיתקל באוזני אישה. מיכלי, תיכנסי כבר לאוטו וניסע. תודה רבה. זה היה מצוין. זה היה מדויק. כל הכבוד. מישהו רוצה למסור משהו לאמא בבייג'ין? כן. בבא, בבא, מאמא. 这里挺好，这个地方确实很好，这的人对我们都很好。你看，帅，你还看着傻乎乎的，可是对我们确实挺好。 תודה רבה, להתראות. יישר כוח, להתראות, כן.
חלוף, אהב אותה לחוף, אך הפעם לא אשכח מן הסתם טעם אותה התחושה, ותקרות לתקופה חדשה. חולם חי ונושם, חלום אין לו שם, הלב עוד הולם. קצת כואב וזה נגמר, אבל אני כרוך אחריה, מחכה לי בלילות ללכת שבי אחריה, לשמוע את הציפורים שרות. הערב הספירה לאחור מתחילה, שום דבר לא יעצור אותה. האנושות בסכנת הכחדה. They now pose a significant risk to our planet. הם נופלים. אסטרואיד, מותחן מדהים בשני חלקים. התוכנית הבאה. אני רוצה לדבר איתכם על תקיפה מינית בתוך המשפחה. כל שנה נפגעים מינית בתוך המשפחה אלפי ילדות וילדים. אם מישהו עושה לכם בגוף דברים שלא נעימים לכם, שלא נראים לכם, זכותכם להפסיק את זה. גם אם הוא אומר לכם שהוא אוהב אתכם, ושהוא צריך את זה, שאתם חייבים לו את זה, ושזה רק הסוד של שניכם, מותר לכם לא להסכים. הגוף שלכם הוא רק שלכם. אל תפחדו. אל תתביישו, אתם לא אשמים. צלצלו עכשיו למרכז הסיוע לנפגעות תקיפה מינית, שם יאמין.